cooperation if I tried. No, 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 cooperation. No, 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 cooperation. No, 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 cooperation if I tried. אבל אני לא מבין כמעט. טוב, די סתמו, בואו נעשה מצגת של תמונות וזהו. לא, זה ממש בנאלי, בטח כולם יעשו את זה. כן. האם לסמינר ממלכתי? בוא נעשה סופר מדען. לא, אתם שלנו. מירה, יש לך רעיון לסרט? אפשר לעשות משהו עם השוקולד והישראלי המוכר. So you can hear it, see here, so you can hear it. רק שנייה. שנייה. Different kinds of מה אתה עושה פה? כתוב שאסור להכניס מאכל ושתייה לאולם. לא כתוב שום דבר שאסור להאכיל אותם בפנים. רוצה אולי שחור? אפשר ללבי? אני לא יודע איפה תביא אלבי! אני לא יודע איפה אלבי שלך תביא את האלבי שלי לעבור, אני מחלק את האלבי שלו, ולמה ביקח את האלבי שלו? מה הסיפור שלך? לא צריך את האלבי שלו! הלו, תוריד את הראש שלך, מה הבן אדם ביקש? משחק ילדים, מה הוא? כימאי? יאללה, אתה נותן שירותים, תן שירות שלך! כל המכון הזה על האיפד שלי!